אוקיי, אז הנה אתם. אני כבר מתחיל פה לצייר את הגרף של קוסינוס X. שוב, החלפנו את האלפא ב-X עכשיו, אני רוצה לדבר על הפונקציה שלכל ערך X מתאימה את, סליחה, לכל X מתאימה את הערך קוסינוס של X. איך היא תראה? אני שוב, השנתות שאני שם זה יהיו הכפולות של פאי. אז הנה פאי, והנה שני פאי, והנה אפס, והנה מינוס פאי. אני כבר יודע שהערכים יכולים להגיע, ערכי הקוסינוס יכולים להגיע עד 1, זה ערך ה-x של הזווית 0, ועד מינוס 1, זה ערך ה-x של הזווית פאי. נכון? אז אני כבר פה שם לי את, את מינוס 1, לא, את 1 ואת מינוס 1. עכשיו אני הולך לשרבט את זה יותר מהר, כי כבר עשינו את זה מאוד לאט עבור, זה לא יצא לי סימטריה. עשינו את זה מאוד לאט עבור סינוס, והרעיון הוא לגמרי לגמרי זהה, אז אני אעשה את זה קצת יותר מהר. אז מה הערך ב-0? 1, נכון. קוסינוס של 0 זה 1. מה זה קוסינוס של פאי? מינוס 1, אז יש לי כאן. מה זה קוסינוס של 2 פאי? 1, נכון. לא אמרתי כלום. אוקיי. עכשיו ברור שזה לא... במינוס פאי מה הערך? מינוס 1. נכון? מי שזה מהר לו, נזכר במעגל ובערכים שחישבנו. אז בואו נשים פה באמצע את חי פצי, אנחנו אוהבים אותו. ואת 3 פאי חלקי 2. מה הקוסינוס של פאי חלקי 2? 0, נכון? זה 90 מעלות. ערך ה-x הוא 0, זה יושב על הציר. בשלושה פאי חלקי 2 זה גם 0. מסכימים? ואם רוצים, אפשר, וגם פה זה יהיה 0. וגם פה זה יהיה 0. אוקיי? ואם רוצים, אפשר לקחת שוב את השלשה המפורסמת של פאי חלקי 6, פאי חלקי 4 ופאי חלקי 3. והפעם בפאי חלקי 3 זה יהיה חצי, אז יראה משהו כזה, ופה הם יהיו טיפה יותר גדולים. נכון? וזהו, ולהעביר את הגל. אוקיי? אז אתם אמורים כבר עכשיו לראות שזה נראה בול כמו גל הסינוס, רק מוזז. רואים את זה? ממש בול כמו גל הסינוס. אם הייתי לוקח, משאיר את הציור של פונקציית הסינוס על הלוח, ורק איכשהו שולף את, את המערכת צירים עם השנתות ועושה לה... זה היה יוצא בול פונקציית הקוסינוס. בסדר? אז באמת זה אותה... אז זה יתבטא, אנחנו נעשה את זה בקליפ הבא, זה יתבטא בתכונות. כלומר, התכונות יהיו למעט תכונות שאיכשהו רואות את ההזזה הזאת, כמו למשל, מה רואה את ההזזה הזאת? נכון, הסימטריה. כלומר, למשל, הסינוס הייתה פונקציה אי-זוגית, זאת תהיה פונקציה זוגית. אוקיי? אבל כמעט כל שאר התכונות לא השתנו. החסימות, זה שהיא לא עולה ולא יורדת, וזה שהיא מחזורית, והכל כמעט יישאר אותו דבר. אוקיי? אז אני רוצה להגיד, אז אולי נכתוב, נשים לב שהגרף זהה לגרף של סינוס X, רק מוזז. אוקיי? אנחנו נדבר על ההזזה הזאת ועל הקשר המדויק טיפה בהמשך. אוקיי, אז בקליפ הבא חוזרים על כל התכונות שהיו לנו עבור סינוס, בודקים אותם עבור קוסינוס. בקליפ הבא.